יאללה בואו נעשה תמונה. בואו, יאללה. סלח. תמורות צ'אז. גבינה צהובה. צרפתית. למה יש עוד? רגע, מה זה וידאו? בן זונה. בן זונה. בן זונה. אמא שלי אמרה לי שאסור לעשות קוקאין, אבל אני לא יכול לשתות בצרכים שלי. נכון היית? בוא. יש, ניצחתי! וואי, איך נראה לי התחת הזה נכון, פאק, וואי, בוא נשחק גם בסוני, מוזר. מה זה יש שם שלך? יש! יש! שפיצר לא רוצה לבוא איתנו להסתובב בלילה, אנחנו עכשיו הולכים לחטוף אותו חוצה. רון, מה אתה עושה? אני צופה באחריות של 5 שקל, אני מסמס לזהו שם ברחוב, לא יודע, אני ממש מתחבר אליו, אתה לא מבין עד כמה הוא גאון וזה, יו. אתה דפוק, אתה יודע? תודה, יו, איך זה מלא. זה לא אמיתי, זה מבוים. באמת? כן. יו, זה באסה, אני הייתי בטוח שהם הולכים לבחור מה שאני אמרתי. תראה איזה שטות עושה, תראה. וואלה, צודק, קנית אותי. כל חנוני במיוחד של קריין. מחקרים מוכיחים אשר אנשים עם עיוורון קטן זה גודל בולבולם. תראו את הגודל שלי. הוא מספיק גדול, נכון? ככה אמא אומרת לפחות. תודה לכם. אבא אמר לי אף פעם לא להביא את הסבון, מענה למה? הרופא אמר לי שיש לי פריצת דיסק, מעניין למה הוא מתכוון? וואי, משהו מתפרץ לי מהבטן, אוי! What the fuck? וזה חברים נקרא תסמונת מטומטם. זיינו אותו! זיינו אותו! אמא אמרה לנו להתקלח עם טוש, אבל אנחנו לא יודעים מאיפה יוצאים המים. רון, בוא נראה לך מאיפה יוצאים המים. לא, איזה מניה! חלאס,